הפדאיונים שהיו באים לעשות פיגועים, אותם פדאיונים שגויסו, וחלקם גויסו מהכפרים, עשו פיגועים באזור באר שבע, זה היה המקום שהם חזרו אליו, ושם היה גם השפעה של אותם פדאיונים של המופתי שדיברנו עליו לפני כן. אנחנו מדברים פה על באר שבע, אנחנו מדברים על צומת שוקת, מחסום אתר שמעה, משטרת ערערה, תנא עומרים, והכביש שעולה לכיוון חברון, ופה אנחנו נמצאים המציאה, שאנחנו עכשיו נמצאים בנקודה הזאת, בין שקף להמציאה. עידנה נמצא טיפה צפונה, התחלה הכיוון על הכיוון שם, ופה התנועה לכיוון הזה. מבחינת הכוחות של ערערה, היו פה חמישה כוחות, הכוח הראשון, בפיקוד של טרזן, טרזן גם כן מיוצא המאה ואחד, התפקיד שלו היה לפרוץ ולתאר את הרות קשר. לפתוח את, את המקום, לתאר את, את התעלות קשר, ולתת למאיר הר ציון להיכנס. מאיר הר ציון, שהיה מ"פ מוביל, והסיירת, תפקיד שלו היה לנווט את הכוח, לפרוץ פנימה, לתור בניין המשטרה ולכבוש אותו. היה את כוחות החבלה. החבר'ה של הנחל המוצנח היו צריכים לקבוש את המגורים, את הבית הבודד, ואריה בירו, מי שמכיר אותו בשנים האחרונות מכל מיני הקשרים כאלה, ולימים גם הוא היה מג"ד שריון, שגם כן קשור לאזור הזה, באיזו פעולה שהייתה בבית מירסים, אבל זה כבר למורשת קרב אחרת. התפקיד שלו היה לחסום, את ההגעה של הלגיונרים. אנחנו רואים פה את התרשים של משטרת ערערה, אנחנו רואים פה את המחסום, אזור המחסום, גבול, הגבול עם קו שיטת הנשק. אנחנו רואים את מגורי החיילים. כאן הייתה הכוח של מאיר הר ציון וטרזן, כבשו את המצודה. החבר'ה... של הנחל שכבשו את מגורי החיילים, והחבר'ה של ארי בירו שתפסו שם את החסימה. אחרי שעשו את כל החסימות ופיצחו, הייתה פשיטה פנימה, אך אולי הייתה מוצלחת. כי בסך הכל נהרגו לירדנים עשרות הרוגים. למרות שבעיתונות שלהם, הם דיברו על כמה, הם פחדו בגלל המוסר, המורל שלהם, הם דיברו על פחות. כי 30 חיילים ירדנים נהרגו ואותו מספר כמעט נפצעו. ולנו, לכוחותינו, היה הרוג אחד במספר פצועים. בדבר הזה, והאירוע אבל המפורסם מתוך הדבר הזה, אני בכוונה לא מתמרגן בכל הפרטים, אבל מה שמפורסם מהפעולה הזאת זה מאיר הר ציון שנפצע קשה עם הכדור שהוא חטף, ודוקטור מוריס אנקלביץ', לימים משה אגמון, עשה בו פעם ראשונה ניתוח בשטח שהוא החדיר לו צינורית מעוקלת בפנים. יש הרבה סיפורים, שמו לו קנה של עוזי, קנה של זה, בולשיט, הייתה לו ערכה, אבל הייחוד היה שזה נעשה בשטח. פעם ראשונה הוא הוציא אותו, ועל זה הוא קיבל צל"ש. אנחנו רואים פה את משטרת ערערה, הייתי שם לפני כמה חודשים. גלי אבנים, אנחנו רואים פה, גם פה, בשתי עקמות הימניות, אנחנו רואים מבט מכיוון, לכיוון צפון-צפון-מזרח, האזור הזה של תנא עומרים. רואים פה את הגלי האבנים, רואים פה את הבטונדות. זה המשטרה, זה מה שנשאר ממנה. מי שמגיע ולא יודע שהיה שם משהו, בקושי מזהה את גלי האבנים, זה בטון של פעם, יותר חצץ מאשר בטון בדברים האלה. אנחנו רואים כאן את בור המים, שימש לשתייה, ומפה, אם נסתכל דרומה, אני רואה את מחסום שימה, צומת אב. עכשיו, כשאני עושה הקשר, ואני מנסה טיפה, האזור הזה זה הרי בסופו של דבר, אזור שהוא ביטחוני בדברים, זה נשמע כולו תגמול, אבל... טיפה אני רוצה לצנוע יותר בדבר הזה. אני רוצה לצטט את אריק שרון שהוא אמר, כדי להגיע למצב גם של הדברים האלה בשנות ה-90 וה-80. אריק שרון אמר, כדי להבין ולהעריך נכונה את תקופת פעולות התגמול, צריך לשפוט את התקופה לפי הכלים והאפשרויות שהיו בידינו באותה עת. זאת תהיה טעות לשפוט לפי הכלים והניסיון והיכולות שלנו היום את מה שעשינו אז. לפני שאני מדבר על שקף, אני רוצה שקודם כל בראש תכניסו, זה אותו משפט, הוא תקף גם להיום. צריך להבין את מה שנעשה אז,
לפי הכלים של אז, לפי התקופה של אז, ולא לפי היום שיש גדר ביטחון, שיש צבא, שיש, שזה נראה אחרת. מה? עכשיו, מה הרקע לדברים האלה? שקף קם ב-81. שקף קם ב-81, שקף נוצר, הכפרים, ילדי האינתיפאדה שנולדו פה, בזה, שנולדו, המצב הלכי שהיו עובדה קיימת. ששקף נולד, זה הייתה מציאות חדשה בשבילם. ששקף קם על שטחי, מבחינתם ארדנה, השטח המפורז והדברים האלה, השטחים האלה הם השכפ"ץ של בני זרח ואיש היו, אותם שטחים שהתקבלו מהמצב על כל אורך קו התפר, שמה שמפריד בין הכרם הענבים של החקלאים בשקף לכרם הזיתים הפלסטיני, זה בסך הכל דרך עפר. בין 4-6 מטרים. צריך להבין שבין זה, בין שני השטחים האלה, אין כמעט כוחות. ובחוף אין בכלל. יש בוס, אז לא נוסעים. ונוסעים בעיקר בצד המערבי, וכמו שאתה עומד מול אויב, ושמים לך שכפ"ץ מאחורה. היו פה המון נזקים, המון אירועים, אחר כך ניגע גם באירועים הכוללים, הרבה השחתות, עד כדי קריסה כלכלית של היישוב ותסכול, עם עוד הרבה דברים, כשאת שקף לא ספרו, התמודדו יותר באינתיפאדה שנמצאת באזור חברון. במקביל באותם שנים התרחשו שני אירועים מכוננים בשקף. אחד, רצח אלי כהן. יוני 88, חצי שנה אחרי התחילות, אף אחד לא נתן לנו, אף אחד לא חייב אותנו לגור כאן. צריך, אתה באת למקום כזה, תגן על עצמך גם, תתרום מזה. ונעשו שמירה, מיגון, סיורים ערבים, זה לא עזר. ברשת זה לא עזר, הייתה החלטה לעשות פעילות אקטיבית מול אותם כפרים. בעיקר אותם כפרים שיצאו נגד שקף, זה סיקה, עידנה. אני חייב סיקה בטאווה, אני חייב לציין שבנושא של הרצח של אלי כהן, אף אחד לא יודע מאיפה זה הגיע. אין לא פה זיהוי של תקופה כזה עובר, עד היום לא מצאו. לעומת זאת, המטענים של יוסי חיון, אותה חוליה הייתה בבטאווה, לפחות חלק מהחוליה הזאת. והפעולות היו, א', פעולות דוגמה, תגובה נגד כל הנזק שנעשה, בדרך כלל גם בהחמרה, להעביר חבר'ה, מול זה יש מחיר. והדבר השני, שזה היה יותר חשוב בקטע הזה, חדירה ליישובים באור יום. לא מסתתרים אחרי שום חצאית של אף אחד. באים באור יום, בתוך היישובים, ומחזירים בכוח את הציוד. היו גם פעולות בלילה, אבל זה כדי להעביר מסר, אחד, אדם פה הוא לא יפקד, ויש מחיר לדברים האלה, לא מפחדים ונגיב על כל דבר. פעולות של מי? מי חדר לכפרים? תושבי היישוב. תושבי שקף. עכשיו, אני חייב לציין שהפעולות האלה, א', היו רק נגד אותם יישובים ספציפיים. סיקה ובטאווה, שהם יצאו האפורים ועשו את הנזקים וראינו את העקבות והגענו לציוד ודברים כאלה, ורק אחרי שלא צלפו כל הצדדים האחרים, ורק כתגובה למשהו. דבר שני, מעולם לא הייתה פגיעה במישהו שלא נתפס, או מישהו שלא הייתה איתה התקלות כזאת או אחרת, ולא פגיעה בסמלי דת. לא הייתה פה כוונה להסלים, לא הייתה פה כוונה שום דבר. כשאני מדבר על הצדדים האחרים גם לפני כן, אם אני חוזר אחורה, ניסינו גם לדבר עם אותם אנשים שעבדו ביישוב, כולל דרך המנהג עם המוכתרים. לצערנו, באינתיפאדה הראשונה, דור המוכתרים הוותיק שהשפיע נמחק, באו המוכתרים הצעירים, שהם היו יותר פחאיסטים והדבר האחרון, שהתושבים בשקף, שהייתה כעס או כסדול מול גורמי השלטון, אנחנו פעלנו מול גורמי השלטון. אם זה פוליטיקה, אם זה תקשורת, אם זה הפגנות, בדברים האלה. וכמו שאני אומר, התקופה והמציאות היו שונות. אם אני מסכם את זה, אותם איומים שהיו בשנות ה-50, בשנות ה-90, גם היום, לא שונים בהרבה. אנחנו בסוג של מעגל של היסטוריה, ואני אומר, אנחנו חיים פה במציאות, לא הכריחו אותנו, אנחנו נהנים לזה, ואני חושב שכל התושבים כאן, מהמזרח, הוותיקים, לכיש והמצב, יכולים להעיד, אנחנו חיים פה טוב, ויודעים שבצד יש לנו את הדבר הזה, והתנאים השתנו. כי היום, אם אני אומר, אז רגע, למה היום לא עושים את זה? התנאים השתנו, א', יש גדר הפרדה, גם עם גבינה שוויצרית. גדר הפרדה באזור הזה שיותר חומרים מגבינה, היה לנו גם מקרה של חטיפת תאילנדים לפני שנה ומשהו, אבל עדיין יש גדר הפרדה שנותנת איזה סוג של מענה. יש כוחות סדורים שלוקחים אחריות. פה כוח, יש פה כוח צבאי, יש פה כוחות מג"ב, התושבים פה היום במערכת כזאת ואחרת, והאזור הזה כבר לא טקסס, למי שזוכר בעבר, מה שנקרא, יש דין ויש דיין. בדבר הזה. ואנחנו היום כאזרחים, אני כקב"ט וכל החברים שלי פה ביישובים, כולל היישובים החדשים, אני חייב לציין, שנכנסו שותפות מעל הדבר הזה,
התפקיד שלנו זה אנחנו עוברים את עצמנו, אחד זה להגן בשטחים, להיות חלק מהמאמץ הזה, להתנדב בכל הכוחות, ומצד שני תמיד כמו צייד, עין אחד תמיד פקוחה, אם אחד הכוחות האלה מזייף, אנחנו יודעים להתעורר ולנסות להעיר אותו בדברים האלה.